עובדים בסוכה, איזה סוכה, איזה בטיח. יורד גשם, היום לא יושבים בסוכה. הנה, האורח הכבוד, סמואל. כל שנה, אינשאללה. אמן. כל שנה ככה שתהיה בריא, אינשאללה. כל שנה. ושהפייסבוק יעבוד טוב. איזה יעבוד. גם מה האזם שיעבוד טוב הפייסבוק. אבל איזה אוויר בחוץ, בוא, סמי, בוא תראה איזה אוויר. לא, יעבוד, זה העניין, שזה עובד. מה, יעבוד בפייסבוק? יאללה, לתת חיים, חביבי. ששחתן כל הכבוד, כל הכבוד לך, נראה עכשיו. אבל זה מסנבר האחרה הזה, אתה יודע? זה בטח מסנבר, זה? תראה איזה פלש יש לו. זה פלש גדול, איזה פלש, חביב וענק. תראה, אני יכול להעין את הבית. כן, הכל בסדר, אני יכול להיכנס לפייסבוק.